גם אתם רוצים להפסיק לעשן? קבלו חמישה טיפים שהובילו אתכם להצלחה. אחת, קבלו החלטה להפסיק לעשן ברגע שההחלטה ברורה, הרבה יותר פשוט. שתיים, קבעו תאריך להפסקת עישון. אני יודע, כל מעשן חולם שיום אחד פתאום הוא יפסיק לעשן, אבל לרוב... זה לא קורה. שלוש, הגבירו מודעות לעישון שלכם עד יום ההפסקה. ברגע שתעשו את זה, זה יעזור לכם להבין מה אתם מקבלים מהעישון והאם אתם נהנים מהסיגריות בכלל. ארבע, בנו תוכנית פעולה איך אתם הולכים להפסיק לאשם. ברגע שאני מתכנן, הסיכוי שלי להצליח עולה. והכי חשוב, טיפ מספר חמש, תעזרו. אל תעשו את זה לבד. יועצי גמילה מעישון מוסמכים זמינים עבורכם בקופות החולים או במוקד של משרד הבריאות. רוצים להפסיק לעשן לבד? אין שום בעיה. העזרו במדריך לגמילה עצמית שנמצא באתר של האגודה למלחמה בסרטן. יש שם טיפים מעולים ממיטב המומחים. הפסקת עישון זו המתנה הכי טובה שאתם יכולים לתת לעצמכם ולמשפחה שלכם. מה תפסידו? כלום.